על הארץ, נראה כאילו שהוא התפרק, אבל אחרי כמה שניות הוא קם, מתעשת, ואז מגיע איזשהו מסוק חילוץ, מסוק צר, ולוקח אותו לבית חולים. על חילוצו של יהוד קיבלת אתה צל"ש וגם הטייס השני שהיה איתך. נכון. יהוד עצמו קיבל תעודת הערכה. זה היה מבצע כמעט מושלם, אפשר להגיד אולי אפילו מושלם, אלמלא האובדן הגדול שאת רון ארד לא הצלחתם לחלץ. אתה חושב על זה לפעמים? כן, זאת משימה שבאמת לא הושלמה.